תגידי, לא נמאס לך לנסות כל יום משהו אחר, קרם, טיפול, משחה, ולהבין שכל זה פשוט לא עובד? תקשיבי שנייה. כל כך הרבה נשים לא מבינות למה הצלוליט לא נעלם, וזה לא אשמתן. אני יודעת איך זה מרגיש, שרואים אותו בכל תמונה וזה פשוט מפריע לך בעין. וכשאת מנסה כל מיני פתרונות וטיפולים כאלה ואחרים, פשוט אין שינוי, וזה מרגיש שאת סתם מבזבזת כסף מבלי לראות תוצאות אמיתיות. אבל מה אם אני אגיד לך שיש לזה פתרון מהמם שכבר אלפי נשים עושות? הכירי את מכשיר העיסוי של נובע, להפחתת צלוליט וחיטוב העור, שעובד בצורה שונה לגמרי ממה שאת מכירה. המכשיר כולל 6 מצבי פעולה ועוצמות שאיבה מתכווננות. הוא עובד עם אור אדום וטכנולוגיה מתקדמת שתורמת לשיפור זרימת הדם, עוזר לפירוק שומנים שנמצאים מתחת לעור והפחתת נוזלים שכלואים מתחתיו. כבר יותר מ-25,000 ישראליות משתמשות במכשיר שלנו, ועד היום יותר מ-96% דיווחו שאחרי עשרות מוצרים שונים, המכשיר שלנו הוא זה שעזר להן להשיג אור חלק ומתוח יותר תוך כמה שימושים בודדים. ומה שהכי יפה, אין פה סיכון בכלל, כי אנחנו מעניקים לך 14 ימי ניסיון מלאים במתנה. לא קיבלת את התוצאה שחיכית לה? קבלי החזר כספי מלא. יצאנו במבצע מיוחד ל-24 שעות. היכנסי לקישור וקבלי 40% הנחה ומשלוח חינם לכל רחבי הארץ. בנוסף, קבלי מתן במתנה בשווי של 120 שקלים עם כל הזמנה.